Well, and I'll follow you. Ask the lady in there. Who's come to visit you? Who come to visit you? What about Dotana and Nikki? They've been here? לא יet, but they will come. כן, לא היה לו באמת. And Guy? Did Guy ring you? לא, בגלל שהפלאפון שלו זה נטעה. כן, לא, זה פרפל, אבל אם הייתי מתקנת, אם אתם הייתם עושים בו נגיד הבית, אלא לא מדברים בקודם. פתאום, זה משהו קפה פתאום, לא מצא. כי כשאני בבית, אז זה היה ממש טוב. כן, כן, אפילו לא עשיתי ככה פידורל, לא. אוי, ליאור יודע שיצא לי תינוק, סיפרת לו? לא, מאוד מבין, הוא שואל אותי כל פעם, למה יש לי תינוק בבטן? שאלתי, מה קרה לי? מה אכלתי? בטח תגיד לו, רובי, מה לא מבין? ככה, דורש. יהיה, הוא אומר. חמוד. כן, קיוט. מה שלומכם? כבר הולך לימי הולדת, איזה כיף לו. חמוד. היי ליאורי, מה שלומך? אתה זוכר את הבטן שלי? היה לי תינוק בבטן, ועכשיו היא יצאה. תגיד לאבא שיבוא להראות לך את התינוק. Speaking with her nephew. He's only 3 years old. Multilingual. כן. וכן, עם הראש. כן, מימי. מימי. מה עם ניקי, אחי? כן? Men, I don't hide. That's what I've got. Don't take picture if it's not good. אוי. Look, all this part, כל Mary, you החלק look so הזה, beautiful in front of כל her. החלק הזה, כל החלק הזה זה של תומי, אה? איזה חלק? ממי, אמא פה וסבתא פה ובן בא לבקר אותך. כן. בואו של סבתא. Pretty boy. יפה שלי, בוא לתת לי נשיקה. בוא לתת לסבתא נשיקה. כן, סבתא? בוא. בוא בובה שלי, בוא. מי שאין לך את בוא, נו, נו,